היי בנות, כמו שאתם רואות, אני עכשיו מקרבלת בפוחי, כבר נכנסנו לחורף. אז אין לי כל כך מה לומר, רציתי לעלות סרטון, יש לכם רעיונות? כי אני ממש משוממת בזמן האחרון. אז תשלחו אליי, או שתרשמו ממש פה למטה בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שנעשה. ותשלחו לנו בעיות אנונימיות בבקשה, כפרה עליכם. ורציתי לשאול אתכם שאלה. אוקיי, כדאי לי לעשות משהו, כאילו לנו פה בערוץ אחר שלי של חברה שלי, כדאי לנו לעשות משהו כזה, לא דטוק, אבל משהו דומה כזה, קצת דומה לדטוק. זה יחשב להעתקה או לא? תחזירו לי פה תשובה למטה. יאללה, ביי. רגע, ביי.